היום נבין מדוע רוב האנשים מתבלבלים בין המושג התחלה חדשה לבין לידה מחדש, ונגלה את שלושת התחנות האמיתיות על מנת להיוולד מחדש. נבין ביחד למה כל הקורסים והפודקאסטים לא מספיקים בלי עבודה פנימית אמיתית. שלום, אני מרווה אזם, מנחת הפודקאסט מנהיגות עתידנית. המקום בו אנחנו מאפשרים לרוח לחזור להיות המנהיגה ולחיות בשלום פנימי שמהדהד החוצה. את הפרק שלנו היום נתחיל בסיפור. לפני כמה ימים פגשתי אישה שאמרה לי, נולדתי מחדש השבוע. שאלתי אותה איך. היא סיפרה לי על רטריט של סוף שבוע ועל הערה פתאומית שהובילה אותה להחליט להשאיר את הכל מאחוריה. ואז שאלתי אותה, נהדר, ומה עכשיו? היא ענתה לי, עכשיו אני אישה חדשה לגמרי. אבל כשהסתכלתי בעיניים שלה, ראיתי את אותו פחד מוכר, את אותו צורך לקבל הכרה ולהרשים את כל מי שנמצא בסביבה שלה, את אותו אגו שמנסה לשכנע אותה שמשהו השתנה באמת. וזה הביא אותי להתבונן ולשאול את השאלה הבאה, האם לידה מחדש היא באמת רגע אחד קסום, או שמה זה מסע של חיים שלמים ולפעמים גלגולים שלמים? והנה הנקודה הכי חשובה, בואו נבין מה באמת מתרחש כאן, מהי באמת לידה מחדש. תראו, כל יום הוא התחלה חדשה, זה נכון, כל רגע הוא התחלה חדשה, גם זה נכון, וזו מתנה גדולה שעלינו להודות עליה בכל רגע נתון, כי קיבלנו הזדמנות לתקן ולהגשים. אבל, ושימו לב לאבל הזה, התחלה חדשה היא לא לידה מחדש. לידה מחדש זה הרוח האמיתית שלנו, האני האמיתי שלנו חוזרת לתחייה. וכשהאישיות, שזאת הדמות שיצרנו על מנת לשרוד בעולם, סוף סוף מפסיקה לנהל את ההצגה של החיים שלנו, ומתחילה לעזור לרוח להתפתח. וזה לא רגע אחד ספציפי, זו שזירה שלמה ומלאה. ואני רוצה שתחשבו על זה ככה. יש לכם פאזל של 1,000 חלקים מפוזרים על השולחן. ויש רגע אחד שבו אתם מצליחים לראות את התמונה השלמה. ואז כל החלקים הטובים והכואבים מתחברים ביחד, ואתם מבינים איך כל חלק היה נחוץ, על מנת שתיווצר תמונה מלאה ושלמה, שנקראת החיים שלכם. ואז אתם מבינים לעומק, למה עברתם דרך אותם שיעורים ספציפיים? למה בחרתם בהורים שלכם? לאן הובילו אתכם הבחירות הנכונות וגם כן השגויות? ואז מתוך הרגעים האלה מתחילה לחלחל הידיעה שבבריאה אין מקריות, אלא שיש היגיון וסדר מופתי. ואז המסע של הרוח לפני הלידה אפשר לדמות אותו לתהליך ההתעברות. כפי שהעובר מקבל הזנה וכוח על מנת להתפתח בבטן אמו, כך הרוח שלנו חייבת לקבל כוח והזנה. ממי? מהבורא, על מנת להבשיל ולהתבגר. אחרת היא שוקעת לתוך מקומות שכובלים אותה ומשאירים אותה מזוהה עם החומר בלבד. וכשאני מדברת על החומר, אני מתכוונת לא רק למציאות שאנחנו רואים בעיניים הגשמיות שלנו, או לגוף הפיזי שלנו, אלא גם לרגשות ולמחשבות. ולמרות שאנחנו לא רואים אותם, הם חומר מעודן שמנהל את החיים שלנו במקום שהרוח תנהיג אותם. ולכן הרוח שלנו צריכה להבשיל ולהתבגר לפני שהיא יכולה להיוולד מחדש באמת. אז בואו נתקדם ונתחיל לפרק את המסע הזה לשלוש התחנות העיקריות שכל אדם שרוצה להיוולד מחדש חייב לעבור דרכן. בואו נתחיל מהתחנה הראשונה. התחנה הראשונה היא להוריד את עטיפת הגאווה. הגאווה שגורמת לנו להיות מרוצים מדי ממי שאנחנו, רק על פי מה שהשגנו בעולם החומר, ותו לא. ויש פסוק בספר הדברים שמעניק לנו הכוונה לגבי התחנה הזו. והפסוק אומר כך, וזכרת את אדוני אלוהיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. הפסוק מבטא את הרעיון
שהכוח והיכולת שיש לאדם לעשות חיל, להצליח ולהתקדם בחיים, מקורו מהבורא ולא מכוחו העצמי של האדם. ואני אתן לכם דוגמה אישית. לפני כמה זמן הייתי אומרת על עצמי, רפאתי את עצמי, או רפאתי אדם אחר, אותו ליוויתי. זה נשמע חזק, נכון? אבל זאת הייתה חצי אמת, וגם כן גאווה. האמת המלאה היא שהייתי ועודני כלי. כלי שבחר להיות זמין לתהליך, שהקדיש זמן והקשבה. אבל המרפא האמיתי זה תמיד כוחו של אלוהים. אכן, אני ניתבתי את הכוח ואת המחשבות ואת הרצון למקום הנכון והמדויק. בין אם זה ברמה האישית או בתהליך בו אני מלווה אדם אחד או יותר, שזאת זכות בפני עצמה, עליה אני אומרת תודה בכל רגע. אבל זה ההבדל בין לומר אני עשיתי לבין זה נעשה דרכי, וההבדל בין יהירות רוחנית לבין ענווה אמיתית. ולאורך השנים פגשתי ואני עדיין פוגשת נשים וגברים שלא מתחברים לאלוהים, ואולי הם מרימים גבה על כך שאני מדברת על אלוהים. מכיוון שהדתות הרחיקו אותם מהמהות האמיתית של הבורא, ולרוב הם יקראו לכך הבריאה, היקום ושלל תיאורים נוספים. ויש כאלה שיאמרו, אנחנו לא מאמינים באלוהים, אנחנו מאמינים בעצמנו בלבד. ולאורך כל הדרך במסע שלהם להגיע לנחת רוח או לאושר, הם ינסו למצוא את התשובות בעזרת המדע, התארים, נומרולוגיה, קבלה ולפעמים גם דתות או תורות רוחניות איזוטריות כאלו ואחרות. ואני מדברת כמישהי שעברה את הדרך הזו בעצמה, ולאורך הדרך הייתה לי תגלית שהטרידה אותי כל פעם מחדש, והצביעה על בעיה עמוקה וגדולה, שנמצאת באנושות ככלל, אבל היא גם מאפיינת דווקא את אלה שרוצים להתפתח תודעתית ורוחנית. והנה הבעיה הגדולה שקשורה לגאווה שלנו. במקום שהדתות והמדע וכל התורות הרוחניות יובילו אותנו לבורא ולאמת האובייקטיבית, אנחנו לקחנו את האמת והשתמשנו בה והתאמנו אותה לאמיתות סובייקטיביות שאותם אנחנו יצרנו. והפכנו את הדרך שצריכה להוביל אותנו לאמת ולאלוהים לדת, שיש לה חוקים ושאנחנו צריכים ללכת לפיה. ואני לא מדברת רק על הדתות, אני מדברת גם על דת המדע, הנומרולוגיה, הבריאות, דת השפע ויצירת המציאות. ולכן זה מוביל אותנו לתחנה השנייה, כי על מנת שנוכל לזהות האם הפכנו את הדרך לאלוהים, לדת שהולכת על פי חוקים סובייקטיביים, במקום להתייחס לבורא עצמו, עלינו להיות ערניים רוחנית, ועלינו לצאת מהעצלות הרוחנית שלנו. כלומר, על הרוח שלנו ללמוד לצאת מהעצלות, ולהתחיל להיות ערה ואקטיבית, ולבדוק כל דבר באופן אובייקטיבי, על מנת שתוכל להפיק מכל חוויה בחיים שלה את הלמידה הנדרשת. וכמה אנשים אנחנו פוגשים שאוספים קורסים כמו בולים, או פודקאסט אחר פודקאסט, או ספר אחר ספר, מבלי לעצור ולבחון את מה שנאמר באופן אובייקטיבי. ובחוויה שלהם, אולי הם חושבים שיש להם רוח אקטיבית, אבל בפועל זה האינטלקט האקטיבי, שכל פעם מתחיל מחדש, ולכן כל הזמן מחפש עוד כלים חדשים בשביל להרגיש סובה או חיות. וכשהקורס או הרטריט או הסדנה או הספר נגמרים, הם ממשיכים לחפש עוד משהו ועוד משהו שימלא אותם. וזה אף פעם לא נגמר. וזה אומנם להתחיל כל פעם מחדש, אבל זה לא באמת לחוות חוויה של לידה מחדש אמיתית. ודווקא הדרך הזו יוצרת קונפליקט פנימי בין הרוח שכמהה להתפתח דרך חוויות החיים, לבין האינטלקט שרוצה לצבור עוד ידע ועוד ידע ולא באמת להשתמש בו. והאנשים האלו עדיין מאמינים שהכלי הוא הפתרון, או זה שיביא להם את הישועה, ולא שהבורא הוא הכוח היחיד בבריאה
שמעניק לנו את הכוח להשתמש באותו כלי בזמן הנכון ובהתאם לתפיסה האינטואיטיבית שלנו. מכיוון שהפיתוח האמיתי של הרוח קורה כשאנחנו מפסיקים להיות בלמדנות ומתחילים ללמוד מתוך חוויות החיים שלנו. והידע שאנחנו מחפשים לא נמצא בקורסים שמחניפים לאגו שלנו, ולא בהקשבה לאין ספור פודקאסטים שאומנם מעניקים לנו ידע, אבל לא מאפשרים לרוח שלנו להיות מספיק חזקה ואקטיבית על מנת לעבור תהליך של טרנספורמציה. ואני אתן לכם דוגמה. במקום לקרוא עוד ספר ועוד ספר על הרגשות ועל איך לדבר רגשות ואיך לדבר על כעסים ואיך לדבר על פחדים, שלרוב אני אגלה לכם סוד, רוב האנשים יודעים לדבר על הרגשות שלהם ואת הרגשות שלהם. הם לא יודעים להתמיר את הרגשות שלהם לכדי מעשה שיכול להוביל ללמידה רוחנית. אבל בואו ניקח את זה בצורה מאוד פשוטה. במקום לדבר על הרגשות או לקרוא ספרים על רגשות, אנחנו יכולים אחרי הרגעים של הכעס או הפחד לעצור ולקחת כמה נשימות ולשאול, מה הכעס שאני חווה או חוויתי רוצה ללמד אותי? מה הוא מסתיר? איזה פחד או איזה כאב הוא מנסה להגן עליו? והאם זה משרת את הרוח שלי? ולהשאיר פתח לרוח שלנו, להביא לנו את התשובות ולהראות לנו את הדרך. ונכון, זה דורש מאיתנו אורך רוח, לעומת האינטלקט שרוצה לקבל את התשובות כאן ועכשיו. אבל רק כך אנחנו מתחילים להקשיב לאינטואיציה, שזה הקול העדין של הרוח. ומכאן אנחנו יכולים להגיע כבר לשלב המאתגר ביותר, וזאת התחנה השלישית. התחנה שבה רוב האנשים נכשלים ורוצים לחזור אחורה. כי בתחנה השלישית אנחנו נדרשים לקחת אחריות מלאה על החיים שלנו. וזה אומר לתעל את החוויות שלנו כאן בבית הספר פלנטה הארץ מתוך הכרת חוקי הבריאה. החוקים שפועלים ללא הרף ובאופן אוטומטי, בין אם נכיר, נאמין או נעמוד בהם או לא. ואדם רוחני אמיתי לא מנתק את ההתפתחות הרוחנית שלו מחייו הארציים. הרוח הגיעה לעולם החומר על מנת להתפתח מתוך החוויות שהיא חובה כאן. כלומר, יש לה פה מעבדה שמאפשרת לה להבשיל ולהתבגר, על מנת שהיא תוכל לחזור למקום שממנו היא הגיעה כרוח מפותחת, ותוך כדי המסע ההתפתחותי שלה, תוכל לזהות את חוקי הבריאה באופן אינטואיטיבי. ולכן חוויות החיים שלנו, יחד עם הידע והכלים הנכונים והמדויקים, יכולים ללמד אותנו להתחיל להקשיב לאינטואיציה, שזה הקול הפנימי העדין של הרוח. ולחזק את הרוח. ולראות בכל רגע, בין אם הוא שמח ובין אם הוא לא, רגע של למידה שנחרט בכל נימי הרוח, הנשמה, האישיות וגם הגוף שלנו. ועכשיו אני רוצה שנעשה תרגיל קצר. בואו נעצור רגע ונחשוב על הדבר הבא שאני הולכת לומר. אחריות מלאה כוללת גם את היכולת שלנו לשאול את עצמנו את השאלות הקשות. וגם את היכולת להסכים להיות בכנות כשאנחנו עונים על השאלות הללו. ועכשיו בואו נתבונן ביחד על הדוגמה שאני רוצה לתת. אם אני פוגשת סיטואציה שיש בה מישהו שמתנהג אליי בגאווה או פוגע בי, השאלה הראשונה שעולה לנו לרוב היא, איך האדם הזה העז להתנהג אליי בצורה כזו? אבל זאת לא השאלה הנכונה, כי השאלה הנכונה היא, איפה אני עשיתי את אותו הדבר, את אותו המעשה. כלומר, איפה אני השתקתי מישהו בהתנשאות כזאת, או איפה אני פגעתי מתוך יהירות, לא רק מול אחרים, אלא ביחס לרוח שלי וגם לבורא. וזה המקום הכי רוחני שאפשר להגיע אליו, להפסיק להיות קורבנות ולהתחיל לראות איך כל מה שמגיע אלינו מחזיר לנו מראה של מי שאנחנו, כדי שנוכל לגדול רוחנית.
אז תזכרו, התחלה חדשה זה רגע אחד. לידה מחדש זה מסע שבו שלושת התחנות שהזכרתי עד כה חייבות להתממש. ועכשיו בואו נבין את ההבדל המהותי בין התחלה חדשה לבין לידה מחדש. כי להתחיל מחדש זו תנועה פנימית וחיצונית שעליה להיות עקבית. בדרך התנועה הזו אנחנו יכולים כל פעם מחדש להתקדם, אבל גם לקום ברגעים שאנחנו נופלים או שאנחנו יכולים לקבל החלטות חדשות, כשהרוח שלנו מגלה עוד על האמת, ואנחנו מתבקשים להשאיר מאחורינו חלקים ממה שגדלנו עליו והכרנו עד עכשיו. לכן אנחנו לא יכולים להצהיר בכל פעם שהתחלנו מחדש על כך שנולדנו מחדש. ובו בזמן, במסע של הלידה מחדש, יהיו לנו הרבה מאוד התחלות חדשות. זה חשוב ונחוץ על מנת שנעבור חניכה והליכה לאורך הדרך, כי אחרת הרוח לא תגיע לבשלות ובגרות ותחייה אמיתית. ולידה מחדש יכולה להתקיים רק כשהסכמנו להשליך את כל הישן ולהפסיק להאחז בו מתוך רצון מלא וחיבור לבורא. ולכן לקיחת אחריות מלאה על כל פרט ופרט בחיים שלנו, זו אומנם התחנה המאתגרת ביותר, אבל החשובה ביותר. ותוך כדי שאני משתפת אתכם, אני תוהה מה קורה כרגע עם האישה שפגשתי, זו שאמרה לי שנולדה השבוע מחדש. אם היא הייתה מקשיבה לפרק הזה, האם היא עדיין הייתה חושבת שהיא נולדה מחדש? או שהיא גילתה שלידה מחדש זה לא אירוע חד פעמי, אלא מסע שלם של השלה של האגו לטובת הבשלת הרוח והתעלותה. ועכשיו הגיע הזמן לשאלה שרציתי לשאול אתכם מלכתחילה, והיא השאלה המהותית ביותר להיום. האם אני באמת מוכנה להיוולד מחדש ולקחת אחריות מלאה על כל רגע בדרך, או שזאת סיסמה ריקה מתוכן שנותנת לי רגע של נחת? תנו לשאלה הזו לחלחל לאורך היום והשבוע הקרוב. ומכאן אני רוצה לסכם את הפרק שלנו. התחלה חדשה היא רגע אחד של החלטה. לידה מחדש היא מסע שלם, והמסע הזה דורש מאיתנו 3 דברים. להוריד את הגאווה, לצאת מהעצלות הרוחנית ולקחת אחריות מלאה על החיים שלנו. להיוולד מחדש זה לא רק להפוך להיות מישהו חדש, זה לחזור למי שאנחנו באמת. רוח חופשייה שמנהיגה את האישיות ואת החיים שלה ומגשימה מתוך הענווה. זה לחזור למקום שבו אנחנו לא צריכים להוכיח כלום, לא צריכים להיאחז בתוצאות, לא צריכים לשלוט, אלא להיות קשובים לרוח ולהיות פתוחים למה שהבורא רוצה להעניק דרכנו. ואם הפרק הזה דיבר לרוח שלכם, זאת האחריות שלכם להעביר את האמת הזו הלאה. וכמה בקשות שיש לי אליכם. הבקשה הראשונה, דרגו את הפודקאסט הזה ב5 כוכבים, בשביל שמי שמחפש תוכן אמיתי, בין כל הרעש שיש, יוכל להגיע אליו. ושתפו את הפרק ברשתות החברתיות, או תשלחו אותו למישהו או למישהי, ברשימת אנשי הקשר שלכם שצריך לשמוע את זה היום. והדבר האחרון, תתחילו לעקוב אחרי הפודקאסט, כדי לא לפספס את הפרקים הבאים. בפרק הבא אנחנו נדבר על היאחזות. ואתם תזכרו עד אז, שהתחלה חדשה זה תמיד אפשרי. לידה מחדש זה כבר עניין אחר לגמרי. ותודה לכם על ההאזנה, ואנחנו נתראה בפרק הבא.